בממלכת פרס העצומה, בעיר שושן הבירה, מלך מלך גדול נורא. וזהו המלך אחשוורוש הנודע. אני המלך אחשוורוש? המלך היה עשיר כקורח, ואת עושרו הראה לאורח. וכך בשנה השלישית למולכו, ערך משתה לכל שריו, כדי להראות מהגדולותיו. רגע, אבל את התכשיט הכי יקר. את הכסף שלך. הכסף? אתם מכירים את קניון מרגלית? זה שלי. זה שלו, את קניון שרונים אתם מכירים? כן. זה שלי. גם שלו. את העיר כפר סבא והוד השרון אתם מכירים? זה לא שלי. מה אין חולצה? אפשר חולצה המלך. מהקניון. חכה, עוד לא קיבלנו תלושים בעבודה לחג. אבל חכה רגע, אבל... נו. לפתוח לך? קח שר. מה אתה יקר. עוד לא ראית? איזה מה אתה יכול לקנות? אולי תתקשר ושתי תבוא. אני לא יודע איפה ושתי, אבל תקראו לה ותזמינו אותה אלינו לכאן. אני יודע איפה היא. תחפשו אותה ותראו איפה היא. תתקשר בסלולריות. תתקשר בסלולריות. תנסה בסלולריות. המלך, אתה רוצה שוקולד? אז שימו לי את ושתי שתגיע למשנה, עוד לא ראיתם את ושתי. כולם שקט, בוא נשמע אם ושתי עולה. הלו? הלו, ושתי זה אני השר של אחשוורוש, מה שלומך? בסדר, מה רוצה? תבואי לפה, השר רוצה לראות אותך כמה את יפה. אני לא יכולה, אני הולכת לספורט. אני הולכת פדיקור. אני הולכת מניקור. זה אבא שלך? אני הולכת עושה מסאז' טנק גורו. אז מתי תגיעי? לא יכולה. ביו. אוי ואבוי. איפה ושתי, השר? מה אני אעשה? מה אני אעשה? הוא יהרוג איפה אותי. ושתי? אל תפחד נוסריך אותה, מכוערת כונף. אולי נלך לקחת אותה. יש לי רעיון. ושתי! הלו, מי מדבר? $1,000,000. בא! לא יכולה. ביוש. זהו, הלכתי. אולי אין לך עם שלום? המלך. אולי אין לך עם שלום בבודקה? תבואו לשם. שלום אולי בבודקה לקח אותו. בוא נגיד כולם ביחד. ושתי! ושתי לא הגיע. אני מביא לך בחורות פססות. אחת. אני מבקש לגרש את ושתי מכאן. בוא, תחשוב עוד פעם. זאת יפה. איפה תמצא יש מי את שיפה ושתי, כזאת? ואני מבקש שתביאו לי את הבנות הכי יפות. אני רוצה לבחור לי מלכה חדשה על הכיסא הזה.
זה מה שהמלך רוצה? בכיסא הזה. אוי אוי אוי, אבל הוא עסוק, מסכן, בעדל. מה יעשה בלי אישו? איך הזמנתי את בשתי? שאלתי כבר את כל הנוודים שעוברים ורואים דרך כל הנשמות. לא, יש פה עוד הרבה! היואל, יש פה עוד הרבה נשים יפות. יש פה הרבה נשים יפות לאחשוורוש. מאבק מעבילי חתון, לא על המבל עשוי. יש גם פנויות גרושות. יש. אנשים מצביעים ולבד נלמד ואני כמו שוטר שוב קורא נשמע שוב קורא איך תהיה לי מלכה חדשה שתשב שם בכיסא הזה? נקרא מלכה יפה. אל תדאג, יש לי דקות, אני מביא לך באחרונות פה. מבקשת הכי יפות מהן. הוא ביפה והג'חנון אני מביא לך. תביא לי את האהבה. אל תדאג, אח שלי. אל תדאג, שיהיה בסדר. מה נשמע ככה? בוא נראה אולי נעשית. תגידי מה נשמע. בסדר. סידרת אותי במוסר. תיקנתי אוטו במזגן. מה נשמע ככה? תיקנתי את האוטו שבמזגן. תגיד. שתיתי. אתה רוסי בלונדי, אתה רוסי שחור. מה יש? אתה רוסי תימני, אתה רוסי חזי. פס יפה, אבל שערות בגב. תימני יפה, אבל קמסון ככה לא משחרר. מה אתה רוסי תגיד? תביא לי מרוקאי. מרוקאי אסבון? למה תלך מסעי? יש גם אחת אשכנזי. רומניה יש? אשכנזי. לא רומניה יודעת יש? לבשל, לא יודעת לנקות, אבל יש ירושה. אתה רוצה ירושה? אני תכניס לי אותי. רק רגע. בבקשה. איפה אשכנזי? אוי חמודה, תראי מה הבאתי לך. שיער ורוד, טלטלים ורוד, משהו דליקטס, מספר אחד בכל מדינה. שלום המלך. איזה יפה אתה. את ממש לא הטעם שלי. אבל עוד לא ראית כלום. את ממש לא הטעם שלי, אני מבקש, היא לא הטעם שלי, יביאו לי אחד אחר. תסתכל איזה היא יפה. ממש לא הטעם. תראה איזה הנחיריים. תראה, אין סתימה אחת בפה, פותחת פה. אין סתימה אחד. לא צריך טיפולים. הביאו לי אחת אחרת בבקשה. אוי, אולי תחי לאבא שלי על קולר. עכשיו אני מביא לך משהו, חבל לך על זה. הפתעה! הפתעה! בר רפאליאן! 90! משהו דליקטס! באמת יפה. מהודו ועד פוש! באמת יפה, אבל טלטל ורוד? באמת יפה. יפהפייה. נו, אבל מה? יש לה קוביות בבטן! לא, זה בסדר. סיקספאק! אבל בעיה קצת בגובה, אני מבקש להחליף. למה מחליף? אני מבקש להחליף. בואי עקבים בתורגו! בואי לימני! עקבים בתורגו! 200 שקל היא גבוה! חבל! תראי איזה יום! אל תדאג, חשי! תן לי דקה! בוא תן לי אותה. אני מביא לך עכשיו משהו, אתה נופל, שופך לעגל. זה נשמע טוב. שיער כחול, עיניים כחול, תחתונים כחול. כחול יפה ילדים? מה? אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? אבל אתה לא מבין מה אני מדבר איתך. גם יש ירושה. היא באמת יפה. היא באמת יפה. אבל בעיה בגובה, אני אומר לך.
קרה? אני שם אותה על גב שלי, רק אל תיסע. לא, אבל אי אפשר. מתי שאני והיא הולכים לקולנוע, אתה לא, היא לא על הגב שלך. אבל אני ביקשתי... אז אני מבקש בבקשה להחליף אותה. תודה רבה לך. לכי ריאליטי. קורע. אתה מסכן, בחיים אני לא אמצא אף אחת. יש גבוהה. אני מביא לך עכשיו אישה בצורת גבר. או פרליאן, בבקשה. מלכת איתי, שלום לכם. סוף סוף מה שרציתי, משהו גבוה. היא גם יפה. איזה יפה. מה אני אמרתי מלך שלי? מה אני אמרתי? להסתובב בבקשה. תעשי רנדבו, תעשי, בבקשה. איזה מכנסיים בבקשה. יפה. מה אני אמרתי מלך? מה קרה? זה גבר! אולי תרסו! ניסיתי, זה גבר! זה לא גבר! תגש אותו מיד מן הארמון! ביקשנו מלכה ולא גבר! נייס אנד איזי, הכל יהיה בסדר. קצת נטורפיל, מה קרה? אני באמת מסכן, לא מצאתי. כל מי שהייתה כאן לא מצאה חן בעיניי. אבל אולי היום יבוא ואני אמצא לי את המלכה הכי יפה שתוכל לשבת כאן לידי בארמון ואני אתן לה חצי המלכות כל מה שהיא רק תרצה. תוך רגע נפלתי בפח, כשבע בשנייה את כן, המלך היה מאוהב, אך אף אחד לא ידע שאסתר הייתה יהודייה. כי דודה מרדכי אמר לה לשמור את סודה. יום אחד נודע למרדכי דבר נורא, שניתן בדרש רוחמי מזימה לגרש את המלך הנודע. מרדכי את המלך הציל, אך המלך פה נבהל ומינה את המן למציל. המן אהב להתרברב במעמדו, ועל כל בני פרס הטיל את חייתו. אתם כולכם צריכים להשתחוות לי! אני לא משתחווה. אני המן האגגי! אני לא אבא, לא אבא ניבי או בויבי, אני המן אגגי! מעכשיו מי שלא משתחווה לי, אנחנו מורידים לו כף, נכון? מה אני אמרתי? אני הירח, אתם הכוכבים. אני השושנה, אתם החוכים. מי זה לא מבין?
תשתחווי ילד מיד. תשתחווי מיד. אתה לא רוצה? אני מעלה לך ארנונה. אם הוא חי דנדי. אתה לא רוצה? אני סוגר לך את הבית. מה אתה חושב? תתבייש. איפה ילד זה חם? הוא משתחווים יפה מאוד. האמן הגגי. 3-4 האמן הגגי. מי זה? אני לא משתחווה. מה אתה? לא משתחווה. זה סמרטוטי, החוש פשוטי. רק לאלוהים. אתה יודע מי אתה מדבר? אני יש לי כורים גרעינים ככה. זורק עליך בושה. זורק עליך חיירות. מאיפה הראש? זורק עליך גוש. לא תיזהר שרון. ממני. אני לא מי משתחווה. זה ילדים לא משתחווה לי? לא משתחווה. מה השם שלך? אני קוראים אותי מרדכי. אוי. למי אתה מתפלל? מה זה ספר זה? זה לאלוהים. מה כתוב פה? כתוב פה שאנחנו חייבים לשמור לאלוהים אמונים ואסור להשתחוות בפני לא אלוהים. תנאף? מה, לא לעשות? מוי ואבוי, לא רוצה ספר זה, למי אתה מתפלל? לאלוהים שבשמיים. אני מראה לך מה זה. לא. חכה פה תראה. חשי. מלך נחמד קטן גדול יפה מלך העולם מהודו ועד כוש. מה נשמע? אני שמעתי משהו. יש עם אחד, יש להם נשיא, קוראים אותו מרדכי מהיהודי. זה עם מוזר. כחול לבן, אוכלים ז'חלון בשבת, בורקס שמנים, רואים כדורגל, לא יודעים לשחק. ומה אתה מציע לעשות? אני אומר, אולי נשים אותם בפינה בגן של טל, מה? אין מספיק מקום, הגן קטן. אולי נשים אותם בבודקה של... הלו? אי אפשר. הסימני, שם אין לאכול, אין לשתות ים משמעות. אולי ניתן להם דגים, אולי ניתן להם דגים של חמאתי. מה אני יודע? מה אתה אומר? מה נעשה איתו? לא, אני חושב שאתה צריך לחשוב יותר טוב מה צריך לעשות איתם. האם אתה רוצה לגרש אותם? או, זו מילה טובה. אנחנו נגרש אותם מפה. למה הם הפילו לי אוזן מהעשבים. בסדר? באיזה יום נגרש אותם? אני חושב שאנחנו נעשה הגרלה. בוא נעשה הגרלה. ואנחנו נקים. בוא נעשה הגרלה נחשוב. אבניהו, נשבע להם אם נעשה בין השתיים, 1, 2, 3. מה נעשה לך? 13 בחודש אדר. 13, למה לא י"ג? זה אותו דבר. יש לי את הדל, נגרש אותם. גורוש! גורוש כל יהודים! אוי אוי אוי. מה יהיה עכשיו? מרדכי ששמע על הגזרה רץ לאסתר לבקש עזרה. אסתר. כולם היו כל כך עצובים. אסתר! אסתריקה! אסתריקה! כמה זמן לא ראיתי אותך! כפרה עליי! אסתריקה! אתה בא בבית! את לא מזהה אותי? אתה סופר סטרייקר! את לא מזהה אותי! את רילת הבית! איזה מצחיק. את לא מזהה אותי! מיד! מרדכי הדוד שלה! מרדכי! מורדוך! כל הילדים! את כל כך יפה, אסתר! אני חייב לספר לך משהו סוד! המן הרשע קיבל את אישור של המלך החשי לגרש את כל היהודים! כל היהודים! גם אני! גם את! את חייבת לעשות משהו, אסתריקה! את המלכה! כפרה עלייך המלכה! חמסה, חמסה, חמסה! שום מצב! מה נעשה, אסתריקה? טוב, טוב. אנחנו סומכים עליי! אבל שיר! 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 שיר. שיר! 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 שיר לנו רגע,
לא מגיע שיר. מרדכי הולך. אסתר מסדרת את הכל ומזמינה את כולם למשתה. הלו מלך! הלו מלך! ולסנגם, שירי זוני בוא נעשה משתה! תעמי על השולחן! די.ג'יי, מה קורה? עוד שקל לא תראה ממני, שקל! די נו החוליה החלשה הזאת. אסתר מזמינה את כולם למשתה. הוזמנו. בראש המלך ואת המן הרשע. אני לא רשע. היא נותנת להם אני הרבה לשמוע. כל הילדים כפיים! כפיים! ומי יודע לעשות אחריי? אני חייב לספר לך. איזה כיף היה אתמול בלילה מלך. איזה כיף היה, איזה כיף. עשינו בלגון, איזה כיף, אכלנו שוקולד. כואב לי הראש כבר היום ששתינו. זרקנו קלפים של סופר גוד. הפכנו פה גוד. עכשיו תקשיב רגע, מחר. למה סועק? תדבר. אתמול בלילה אני נזכר. אתמול בלילה. יש מישהו שעשה עבורי מעשה כל כך טוב. ואני חייב לגמול לו על כך. אני לא יודע איך לגמול לו. אני לא יודע איך להודות לו. זה אני חמד. תציל אותי. האם יש לך רעיון? בטח רעיון. רעיון אחד, הרבה רעיון. אני לא מצליח לחשוב איך לגמול. אני אגיד לך. קודם כל אני לוקח בן אדם זה, מביא לו מלא ממתקים. מביא לו מלא קלפים סופר גוד. לא! מביא לו מלא מתנות. עושה לו מקלחת. אני רוצה לעשות לו כבוד גדול. לא ממתק. כבוד גדול. שם אותו על סוס גדול, וכל ממלכה עומד, זה האיש שהמלך חפץ ביקרו. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? תן לי 100 שקל כביר. תן לי 50 כך סוס. תן לי 20 כך גם אני גם סוס. נשבע לי רעיון מצוין. רעיון גדול! זה לא לא אתה, אני. אמן. זה לא אתה, אמן. עכשיו אתה אומר על זה. אני רוצה להודות. רגע! מי זאת? אני מחכה. אני רוצה לספר לך שני דברים, אבל אל תיכנס לזה. מי זאת? אל תשמע. בשבילך לפני חצי שזה לוקח המלכות. את אל המלכות תשמע, היא סכסכנית. בשבילך תנקי אוזניים כבר! היא מלכה חדשה שלנו. יש לה גם בפנים. ניתן לה את כל הכבוד. יש לה בפנים כל מיני שערות. אל תשמע לה. תשמע, יש לה שערות בפנים, אל תשמע לה. תבוא לי שאלה לצלול. היא לא בחורה. אני יהודיה. אני אוהב אותך איך שאת. אני אתן לך את חצי המלכות וכל מה שתרצי. יותר. עוד יותר. לא, ודבר שני, חבל של סוס. דבר שני, יש מישהו שרוצה להרוג את כל העם שלי. ולקחת את אותי. מי זה ההיא? וגם את מרדכי הדוד שלי. להרוג אותי. היא שקרנית, מה אתה עושה ממנה? שיער לא בלום, שבוע. והולכת במסתירה, יש לה טלטלים. ראשית כל, הגזירה הזו מבוטלת. הגזירה הזאת מבוטלת ולא מגרשים אף יהודי. הכניסו לי בבקשה את המן
וגרשו אותו מכאן מן הארמון. למה אתה לוקח לי אוזן? מה אני עשיתי? אני עזרתי לכולם, הייתי בן אדם טוב. קח את מרדכי על הסוס. טוב, תעלה. עשה איתו אפשר לספר. קח את מרדכי על הסוס. מרדכי עזר מלפני המלך. יש אלוהים